אז אנחנו צריכים לאחל לכם משהו בנושא של זוגיות. אז הדבר שחשבנו עליו, שיש משפט שאומר שקל למצוא שחקנים טובים, אבל לגרום להם לשחק ביחד זה כבר סיפור אחר. אז אנחנו מאחלים לכם שקודם כל שהחיים שלכם לא יהיו הצגה, אבל שתדעו מתי כמו שחקן למנן את עצמו, מתי הוא צריך לתת קצת איזה מונולוג, מתי צריך קצת להוריד מעצמו, כמו אור שיודע עכשיו להוריד מעצמו ולא מדבר. אז ממש למנן ככה ולתת את הדברים הנכונים בתוך החיים האלה של הזוגיות. אוהבים אתכם המון המון המון, וכולם לעשות נשיקות. נשיקות! נשיקה. נשיקות. שחר ואיתי היקרים. המון מזל טוב. בתור הזוג הכי ותיק של המשפחה, עם כל הניסיון שיש לנו, רצינו לאחל לכם כמה דברים. בבקשה. אז מאחלים לכם מלא מזל טוב, שתזכו להקים בית נאמן בישראל, שהבית שלכם תמיד יהיה מלא בחום ובאהבה ובשמחה, שתרגישו שהשם איתכם תמיד, ושהכי חשוב שתזכרו שאתם זה הבית. מזל טוב. שחר ואיתי יקרים, אנחנו מאוד שמחים להיפגשים לקראת יום נישואיכם. איתי היקר, נכנסת ללב של כולנו במשפחה מהרגע הראשון. איתי ישב איתי ברכב כמה ימים לפני שהציע נישואים לשחר, שאל אותי אם יש אישור, ואני ישר אמרתי לו שכן. בהמשך התחלתי לקרוא לו עמר, כמו החברים. אני מאחל לכם, שחר ואיתי, שתשקיעו ותתנו כמה שיותר, תרצו כל הזמן לתת כמה שיותר אחד לשני, תאהבו אחד לשני, וישר כבר יבוא לבד. אוהב אתכם מאוד. לא אמרנו שוט. לא, בסדר. לא. כן, כן. עכשיו? כן. מזל טוב לשחר ואיתי האהובים. התבקשתי לברך אתכם בהקשר למטבח, ומיד סבתא יעקב עולה בזיכרוני. שתמיד תהיה ביניכם חמימות של מטבח, בריחות של אהבה ומנות נדיבות של הבנה וסבלנות ושיתוף. וכמובן, הכנסת האורחים כמו אצל סבתא. לא לשכוח להכין מפלטה כשנבוא, שחר. אוהבת המון, ריימון. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב ענק קודם כל. מי המאמין? שחר, שני דקה שיחקנו ברביות ביחד. טוב, אני אברך אתכם בהשראת סבתא, שקודם כל אתם הדור הממשיך שלה. באמת, אתם צריכים להקים בית שממשיך גם את השושלת לסבתא, שזה אחריות ענקית וזכות גדולה גם. ואני אאחל לכם שבאמת תהיה לכם אמונה גדולה ותמימה, ממש כמו שהייתה לסבתא. אמונה בקדוש ברוך הוא ובדרך הזאת. באמת, הפשטות שהייתה לה, והצניעות הזאת, שבאמת כל התכונות והמידות האלה באמת ישרו גם בבית שלכם. מזל טוב. שחר ואיתי יקרים, מאחל לכם מלא מזל טוב לחתונה שלכם. מלא בריאות, שמחה, עושר ועושר, אריכות ימים, שתמיד תהיו שמחים ומאושרים, שתקימו בית נאמן בישראל. אוהב אתכם, גם סבתא מוחא כפיים מלמעלה. מאחל לכם מלא מלא מזל טוב. זהו. שחר ואיתי היקרים, רצינו להגיד לכם הרבה מזל טוב. בעזרת השם שתזכו להקים בית שמח ושיהיה בו שמחת חיים וכיף. שחר, אנחנו בטוחות שסבתא ככה מלמעלה מסתכלת ומאושרת. ככה כמו שהצחקת אותה פה ושימחת אותה פה, אני בטוחה שגם מלמעלה היא צוחקת ומאושרת איתך ביום הזה. וזהו, מזל טוב. מזל טוב. לשחר ואיתי, רציתי לאחל לכם מזל טוב לרגע החתונה שלכם. שחר, אני באמת זוכר שהייתי בא לבקר את סבתא, תמיד היית דואגת לשמח אותה ולעשות לה טוב. אז בעזרת השם, שלי לשמיים, יחזור לך באותה מטבע, שהשמחה תמיד תשרה אתכם ותארו פנים אחד לשני כל הזמן. שחר ואיתי, מלא מזל טוב, מאחל לכם קודם כל חיים מאושרים ביחד, מתוך בריאות, מתוך אהבה, מתוך הערכה אחד לשני, מתוך סבלנות אחד לשני. שחר יקרה, מאחל לך הרבה סבלנות, כמו שסבתא יקרה, זיכרונה לברכה. מאחל לך ידיים טובות כמו שסבתא, תכיני עוגיות טעימות כמו שסבתא. אוכל טעים, תבשתי כל יום לבעדך, שלא כיף לחזור וליהנות מהאוכל שלך כל יום. יאללה, תתחיל שמונה ביחד. מלא מזל טוב, אוהב אתכם.
איתי ושחר היקרים, אני מאחל לכם המון מזל טוב לרגל חתונתכם. אתם כעת בונים בית חדש בישראל. כידוע, בית פיזי צריך שיהיה לו יסודות חזקים כדי שהוא יוכל להחזיק לאורך זמן. אתם כעת בונים את הבית הרוחני שמבוסס על יסודות רוחניים, היסודות של אהבה, שמחה, כבוד הדדי ורעות. אני מאחל לכם שתגשימו את כל משאלותיכם לטובה, בהצלחה בכל אשר תפנו ותעשו. ממני דניאל. שחר ואיתי יקרים, מזל טוב, ואיתי איזה כיף שהצטרפת למשפחה. אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם את הבית הכי שמח וטוב שיש, שמכניס אורחים, ושאותי, סתם שאני אבוא להתנחל אצלכם בדירה. וזהו, אוהבת אתכם עליהם, ומאוד מתרגשת. שחר ואיתי יקרים, מזל טוב ענק ליום חתונתכם. מאחל לכם שתקימו בית טוב, שבוסס על חסד, על נתינה, על שמחה, על תורה, על קדושה, בעזרת השם. תפיצו את האור שלכם, תוסיפו הרבה לעם ישראל. אוהב אתכם ומתרגש בשבילכם. מזל טוב. לשחר ואיתי, מאחל לכם מזל טוב בדרך החדשה, שתזכו להקים בית כשר בישראל. והרבה מזל טוב.